פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשיות מטות מסעי. והפרשה שלנו מדברת בעניין נדרים. וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני. יש כי ידור נדר לאדוני הוא אישה והשבועה לאסור יסר על נפשו. לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. ואישה כי תידור נדר. לאדוני ואסרה אסר בבית אביה בנעוריה, ושמע אביה את נדרה ואסרה אשר אסרה נפשה להחריש לך אביה, קמו כל נדריה וכל אסר אשר אסרה נפשה יקום. אם אני אביה אותך ביום שמעו, כל נדריה ואסרה אשר אסרה נפשה לא יקום ואדוני יסלח לה, כי אני אביה אותה. אם היות תהיה לאיש ונדריה עליה ומבטא שפתיה אשר אסרה נפשה, שמע אישה ביום שמעו והחריש לה, קמו נדריה ועשריה אשר עשרה נפשה יקומו. תורה מדברת כאן רבותיי על עניין נדרים. כמה הנדרים חמורים מאוד. אדם שנדר נדר, זה דבר חמור. כי בכי תחדל לנדור לא יהיה בך חטא. קדוש ברוך הוא לא רוצה שינדרו נדרים. כמו שהגמרא אומרת במסכת נדרים, דף ב' עמוד ב'. אומרת הגמרא, שכל הנודר נדר כאילו בנה במה. והמקיימו כאילו הקריב עליה. אולי הרבה לא מבינים מה אמרתי, לבנות במה בזמן איסור הבמות, שחוטי חוץ. אסור. והמקיימו כאילו הקריב עליה. נורא והיום. לדור נדר זה דבר לא טוב. אדם לא צריך לחייב את עצמו בדברים שיכול להיכשל בהם חלילה. כתוב אומרים חז"ל שיעקב אבינו, למה נפטרה רחל אמנו בדרך? אחד הדברים חז"ל אומרים שזה בגלל שהוא התעכב בנדרו, שלא הביא את הקורבן שהבטיח. חז"ל אומרים שבעוון נדרים חס ושלום בניו של אדם קטנים מתים. בעוון נדרים בר מינן אשתו של אדם מתה. נורא והיום, כמה צרות אדם יכול חלילה לאסוף לעצמו בגלל הפה שלו. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אבל רבותיי, לא זו הנקודה שרציתי באמת להתעכב עליה. באמת. והשם יסלח לה, אומר רש"י. במה כתוב בדבר? באישה שנדרה בנזיר. אישה נדרה בנזיר. ושמע בעלה, והפר לה, והיא לא ידעה, ועוברת על נדרה ושותה יין ומתמאה למתים. היא בטוחה שהנדר של אכל, ואסור לה לשתות יין, ואסור לה להתמאה למתים כמשפט הנזיר. ומה היא עושה? היא בטוחה שהיא עושה עבירה. אבל היא לא יודעת שבעלה, כששמע אותה נודרת ביום שומעו, זה לא 24 שעות, זה עד הלילה. אמר מופר לך. ברגע שבעלה יפר לה, הנדר לא חל בכלל. ושמע בעלה ויפר לה, והיא לא ידעה ועוברת על נדרה ושותה יין ומתמה למתים. זוהי שצריכה סליחה. תגידו לי אתם רבותיי, היא נזירה או לא? לא. התורה אמרה אם בעלה יפר לה ביום שומעו, אין נדר. אין נדר בכלל. ובכל זאת, בעלה יפר לה, היא נדרה, בעלה יפר לה, היא לא יודעת שבעלה יפר, לשיטתה היא עושה עבירה. אבל האמת היא עושה עבירה או לא? לא, אין פה נדר בכלל. והשם יסלח לה. אומר רש"י הקדוש, זה חז"ל. אומר רש"י, והיא לא ידעה ועוברת על נדרה ושותה יין ומתאמה למתים, זוהי שצריכה סליחה ואף על פי שהוא מופר. אין פה נדר בכלל. אומר רש"י, ואם המופרים צריכים סליחה, קל וחומר לשאינם מופרים. רבותיי, רבי עקיבא, כמדומני בגמרא המובאה, שהיה מגיע לפסוק זה, היה בוכה. אמר ריבונו של עולם, אם זו שלא חל נדרה בכלל, רק חשבה שעדיין בעלה לא הפר לה ולשיטתה היא עושה איסור. אבל באמת אין פה עבירה. אחד שמתכוון לעבירה ויש לו עבירה על אחת כמה וכמה, וכה אמר רבי עקיבא, כך אמר. ומה מי שכיוון להעלות בשר חזיר בידו, ועלה בידו בשר טלה ואכל צריך כפרה. המתכוון לאכול חזיר ועלה בידו בשר חזיר על אחת כמה וכמה שצריך כפרה. רבותיי, בואו ונתבונן בדבר הזה. כמה פעמים האדם
בחייו, מתכוון לעשות עבירה, ועולה בידו עבירה. כמה צריך לחזור בתשובה? רבותיי, אם אנחנו עכשיו נמצאים בתקופה של בין 17 בתמוז, בין 17 בתמוז לבין 9 באב, שאלו 21 יום, ימים בין המצרים, שלושת השבועות, 21 יום, על שם הפסוק, מקל שקד אני רואה, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר מקל שקד אני רואה, ויאמר אדוני אלי, היטבת לראות כי שוקד אני על דברי לעשותו. אומרים חז"ל, למה דווקא שקד? השקד ממהר להביא פירות יותר מכל, יותר מהר פירות מכל הפירות. 21 יום הוא מביא פרי. שוקד הקדוש ברוך הוא על הרעה להביאה, בר מינן. 21 יום, מ-17 בתמוז, עד ליום המר והנמהר, יום 9 באב. 9 באב חז"ל התבטאו על היום הזה במסכת תענית. מגלגלים זכות ליום זכאי וחובה ליום חייו. זה יום חייו. רבותיי, ביום הזה, כל הדורות היה צרות. כל הדורות, 5 דברים קשים הראו. בתשעה באב, רבותיי, בכל הדורות, גירוש ספרד על ידי המלכה איזבל, האזבלה הזאתי, והמלך פרדיננד, הרשעים האלה, ליל הבדולח, אפילו גירוש גוש קטיף, תשעה באב, כל הזמנים הקשים ביותר שהיו לעם ישראל, היו בתשעה באב, צרות צרורות היום הזה, אוגר עימו במשך שנים רבות. רבותיי, צריכים לדעת ש אחרי העניין של 17 בתמוז, בעזרת השם יחלוף 9 באב, לאן אנחנו מתקדמים? יהיה חודש אב, אנשים יהיו בבין הזמנים, יש כאלה קוראים לזה חופשה, יש כאלה קוראים לזה נופש, נופשונים, כן, הולכים לפה והולכים לשם. לאחר הנופש, רבותיי, או החופש, צריך לתקן את כל השטויות שעשינו בחופש, אם זה ביטול תורה. יש כאלה חושבים בבין הזמן אם לא לומדים בכלל. חופש, מה זה חופש? מה זה חופש? כשמתים יש חופש, כתוב במתים חופשי. כיוון שמת האדם נפשה חופשי מן המצוות. יש כאלה עושים יותר חופש. הם גם לא מתפללים במניין בבין הזמן. לא שחרית, לא מנחה ולא ערבית. זה חופש. שהם הולכים לנופש בכלל, הם שוכחים שיש בורא עולם בכלל. הם מעיזים לעשות דברים שהם אף פעם לא עשו, לאכול במקומות שהם אף פעם לא היו אוכלים, להיכנס לחופים שאף פעם לא מעיזים להיכנס. פתאום רבותיי הותרה הרצועה. ומה? ומיד אחרי החופש והיא אחרי... מה כתוב אחרי זה? מה אחרי זה מגיע? אלול. אשכנזים תוקעים בשופר. הספרדים מתחילים להגיד, בן אדם עליך נרדם, קום קרא בית החנונים. וואי, צמרמורות מתחילים בגוף, והנה ראש השנה מתקרב. הלו, מה עשית בבין הזמנים, בחופש, בנופש, בתופש, לא יודע, אספת עבירות כדי שיהיה לך על מה לחפר? יש כאלה פשוט אומרים, תשמע, איך אני אבוא ליום כיפור? צריך להביא משהו, אני צריך לחפר על משהו, אין לי על מה לחפר, אין לי עבירות, צריך שלא יברכה לבטלה, מה אני אגיד ביום, מחפר ואין לי מה לחפר? צריך לאסוף משהו שלא, אתה יודע, אפילו בבדיקת חמץ מביאים כמה פירורים כדי שיהיה על מה לברך. גם פה אני... אוי לנו מיום הדין, חבר'ה, לא חסר. לצערנו ולבושתנו לא חסרים לנו בעוונות הרבים. לא חסרים לנו, האמינו לי. כל אחד ואחד, רבותיי, צריך להיות חכם בעוד מועד ולדעת. אחרי ארי, ולא אחרי בתולה. ארי זה חודש אב. בתולה זה מזל של חודש אלול. אחרי ארי תתחיל להתחזק. אל תחכה לבתולה, אל תחכה לחודש אלול שם לחזור בתשובה. רבותיי, כאן זה הזמן. כמה פעמים אנחנו כן מתכוונים לעבירה, וכן בעולה בידנו עבירה. וכמה פעמים שמתכוונים אולי לעבירה, ובסוף זה לא יצא עבירה, אבל אפילו זה צריך כפרה. אז בואו ונתאר לעצמנו, רבותיי, באמת, כמה באמת, אם זו והשם יסלח לה, כמה צריך כפרה המתכוון לעלות בשר חזיר בר מינן, ועלה בידו בשר חזיר בר מינן, כמה כפרה צריך. הוא התכוון להסתכל, הוא התכוון לשמוע, הוא התכוון לאכול, הוא התכוון לשתות, הוא התכוון לחלל שבת, והוא התכוון והוא התכוון. אבותיי, אין לנו מושג מה הכוח של כוונה. שאנשים חושבים, מה זה כוונה? קח דוגמה פשוטה, תפילה בלא כוונה כגוף בלא נשמה. בר מינן בעוונות שהשם יצילנו, שלא יבוא ולא יהיה אדם נפטר. מה הם בוכים? הנה הוא. הנה הוא. הוא פה.
הוא פה, הוא לא פה, הנה הוא, הנה, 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 זה משה, הנה הוא. הוא פה, לא פה. הגוף פה. הנשמה איננה. והנשמה תשוב אל האלוקים אשר נתנה. כולם מבינים מה שווה גוף בלי נשמה. הוא שווה, חברה קדישה, לבית קברות. כלום. כוונה. עיקר התפילה היא הכוונה. אדם שעושה עבירה, והיא בלי כוונה, ואדם שעושה עבירה עם כוונה, זה לא קרב זה אל זה בכלל. קחו את החוטא בשוגג ואת החוטא במזיד, אפשר לקרב אותם אחד לשני? מה חסר פה כוונה? זה יכול לקבל קראת, וזה מקבל חטאת. זה יכול לקבל סקילה, וזה יורגל לדרגת לדרגת חטאת. סקילה. החמורה. כי הייתה פה כוונה. מה הכוונה עושה? אוי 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 רבותיי, כמה כוח יש לכוונה. כמה כוח יש לכוונה. תראו בדיני תבילה. כמה דינים יש בכוונה. אם התכוון לגמור את הכלי, לא התכוון לגמור את הכלי. הוא התכוון לעשות לו ידית, לא התכוון לעשות לו ידית. אם לא התכוון לכתחילה לעשות לו ידית, אז זה גמר מלאכתו. אז ממילא הכלי הזה כבר מקבל תומה. ואם לא, כל הכלים יורדים לידי תומתם על ידי מחשבה. מחשבה מורידה חלות של מציאות על דבר. מחשבה. מחשבה זה הקו, דיברנו על זה בשבוע שעבר. מחשבה זה הקטע הגבוה שבאדם. אמרנו, יש טעם, יש ריח, יש ראייה ויש מחשבה. יבנה, יין, בסמים, נר, הבדלה. זה הולך ועולה. הגבוה ביותר זה דעת. אתה חונן לאדם דעת עם דעת עין, הבדלה מן עין. כמה אדם צריך לעבוד על הדעת שלו, רבותיי? כתב הגרא, רבי גאון רבי אליהו מווילנה עליו השלום. מה זה העניין שאנחנו קושרים את התפילין על היד? קושרים את התפילין על היד ומניחים תפילין על הראש. אומר הגאון מווילנה, סליחה, זה לא הגאון מווילנה, ראיתי את זה אתמול בלילה, זה החתם סופר עליו השלום. רבי משה סופר עליו שמוס אותה גן עליו, תשמעו זה נפלא. הוא אומר, למה קושרים את התפילין על היד? אומר משל למה הדבר דומה, רבותיי תראו כמה זה מופלא. אומר משל למה הדבר דומה, קושרים תפילין ליד, והרי זה שמים על הראש, נכון? אומר גאון חתם סופר עליו השלום, רבי משה סופר שהיה ענק שבענקים, קודש קודשים. אומר החתם סופר, תראה, משל למה הדבר דומה למלך, שביקשו להמליך אותו באיזו עיירה, ביקשו להמליך אותו בני המדינה, אמר להם, עד שאתם ממליכים אותי, יש פה איזה אחד שכל הזמן יוצא נגדי בחירופים וגידופים, כל הזמן הוא נגדי, הוא אף פעם לא מסכים איתי, הוא מורד בי. קודם כל, לפני שאתם מבלים לי את המוח להמליך אותי, תקשרו אותו, תאסרו אותו, אחרי זה תדברו איתי. מדהים. אומר הגרא, אומר חתם סופר, זה הפשט. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתם רוצים לעשות? תפילין על הראש? להמליך אותי? לשים תפילין על הראש, להמליך את הקדוש ברוך הוא. פאר! התפילין עותר ישראל בתפארה. וראו כל עמי הארץ, כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממכה. אלו תפילין שבראש. אתם יודעים מה אומר הגאון מווילנה? לא כתוב תפילין שעל הראש. כתוב תפילין שבראש. אתם יודעים, פעם היה סיפור עם הגאון מווילנה, שהוא ישב עם התלמידים שלו והגיעו כל מיני חיות רעות של שוטרים רשעים שבאו להציק להם באמצע הלימוד תורה שלהם. כל התלמידים ישבו עם הגרב, הם נכנסו במהומה, שוטרים הגיעו. אז כל התלמידים ברחו. והשוטרים נכנסו בזעם, התלמידים ברחו. הגאון מווילנה המשיך לשבת. הגאון מווילנה ישב עם תפילין על ראשו, הוא היה לומד כל הזמן עם תפילין, תפילין בראשו ובזרועו. התפילין היו מכוסות עם הטלית. ככה גאון מווילנה את הטלית והרים אותה למעלה, ונתן להם לראות את התפילין. איך שהם ראו את התפילין של הגאון מווילנה, כל השוטרים נבהלו, אז נבהלו אלופי אדום, אלו מואב זו חזה מורד, נמו גוש וחינן, תיפול עליהם עד הפחד, ירדו במדרגות, נפלו אחד על השני, שברו את העצמות, ישר לבית חולים. שחזרו התלמידים, אמרו לו, רבנו, מה עשית להם? זרקת עליהם כיסאות? אמרו להם, חז ושלום, אני זורק כיסאות? אני מתורה. מה, ירית עליהם? מה? אמר להם, לא, יש לי נשק אישי. אתם יודעים, פעם אנחנו נסענו בלילה, היה שעה 2 בלילה, נסענו לקברות צדיקים, לצפון. באמצע הדרך עצרו אותנו שוטרים. אמרנו כל החבר'ה של הישיבה בזמנו ביהוד. רבי, תעצרו פה, שוטרים, מה? לאיפה אתם הולכים? נוסעים
למירון, הולכים קצת לרשב"י, הולכים קצת לרבי מאיר, קצת לאריזה. אז השוטר אומר, אתם יודעים שיש מחבלים בדרך, מסוכן, יש לכם נשק? אז אחד מהחבר'ה שלנו, שם ישמור אותו יעקב יהושע, הוא אומר לו, בטח יש לנו נשק, תראה לי. אז הוא לקח את התיק של התפילין, אומר לו, הנה. אז הוא, מה זה? מה יש לך בפנים? הוא אומר לו, תפילין, יש לנו נשק פה, חבל לך על הזמן. זה מבטל את כל הנשקים בעולם, זה נשק סודי ביותר. ההוא, יאללה, תהיו בריאים, שיהיה טובה, שהתפילין ישמרו עליכם. יש משהו שאומר אותו, איזה. הגאון וילנה אומר להם, אתם יודעים מה עשיתי? הראיתי להם את התפילין שעל הראש, והם נבהלו, כי כתוב וראו כל עמי הארץ, כי שם אדוני נקרא לך, ויראו מרקע, אז הם יראו, הם ברחו. אמרו לו, רבנו, יש לנו קושיה. מה, גם לנו יש תפילין. למה כשראו את התפילין שלנו, אנחנו ברחנו, וכשראו אותך, הם ברחו? אמר להם, אני אגיד לכם מה ההבדל ביני. תראו מה זה מוח. ההבדל ביני לבינכם. בחז"ל לא כתוב, בגמרא, הגמרא אומרת, מה פירוש הפסוק וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא לכם? אלו תפילין שעל הראש. לא כתוב שעל הראש, שבראש. אומר לכם יש תפילין רק על הראש. התפילין יושבות פה. מה יש לך בתוך הראש? חסה. לי יש תפילין על הראש ובתוך הראש. אני כל הזמן לא מסיח דעת מן התפילין. הסיח דעת? פוסל. לא טוב. הגמרא אומרת שתפילין צריכים... התפילין צריכים שהאדם לא יסיח דעת מהתפילין קל וחומר מציץ. ציץ של כהן גדול שהיה מונח על מצחו והיה כתוב שם קודש לשם. מה כתוב שם והיה על מצחו תמיד? שואלת אגמר מה זה תמיד? תמיד? שאין תלמוד לומר תמיד. מה תלמוד לומר תמיד? מה זה תמיד? הוא הולך לשירותים, צריך להוריד את זה, אפשר להיכנס בשם השם? למרחץ, מה זה תמיד? מלמד שלא יסיח דעתו ממנו. ומה ציץ שאין בו אין להזכרה אחת? פעם אחת כתוב שם השם בציץ. י' כ' ו' כ', קודש לשם. ומה תפילין שאין בו אלא הזכרה אחת כתוב, והיה על מצחות תמיד, שלא אסיח דעתו ממנו. תפילין שיש בהם כמה וכמה הזכרות על אחד, כמה וכמה. כמה צריך לשמור את המחשבה, כמה צריך להיזהר, בפרט ממחשבות מרורים רעים של נשים, בר מינן. מרן כותב את זה בשולחן ערוך. צריך להיזהר. מחשבה צריכה להיות טהורה וזכה. מחשבה זה החלק הגבוה של האדם. רבותיי, אומר החתם סופר, זה המשל. מה המשל? אומר המלך, אתם ממליכים אותי? תקשרו קודם כל את העבריין הזה, אחר כך דברו איתי. אומר החתם סופר, זה המשל. מה אתם רוצים? להמליך אותי? לשים תפילין על הראש? אומר החתם סופר, קודם כל תקשרו את הלב הזה, את העבריין הזה. מה הוא רוצה הלב? מה הלב רוצה? הלב רוצה את כל התאוות של העולם. הלב רוצה שאתה תחשוב על כל היסורים שבעולם ותבצע אותם. עינה וליבה תרסר סורי דעבירה נינהו. עין והלב, עין רואה. לב חומד, כלי מעשה גומרים. קושרים את יד שמאל שצמודה ללב, יד כהה, קושרים אותה כמו אסיר. הלו! התאים שעובדת רק לבורא יתברך. זה המשל אומר הגאון וילנה, וזהו הנמשל אומר החתם סופר עליו השלום. צריכים לדעת רבותיי, מחשבה! זה לא דבר פשוט בכלל. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת איך אני יכול לשמור על מחשבה, והרבה פעמים רבותיי אדם, בפרט צעירים, הולכים ברחוב, לא שומרים על העיניים, ומתחילים להיכנס לתוך המוח מלא תמונות. יש כאלה לא רק שומרים על, לא שומרים על העיניים, ממלאים את העיניים. אשלי, אתה בא לים לשטוף את העיניים? הוא הולך לשטוף אותם, ישטפו לך עם אקונומיקה את העיניים בעולם הבא, עם סודה קאוסטיק ישטפו לך. מה זה לשטוף את העיניים? אתה מבין במה אתה מתעסק? יש כאלה מגרי יצר הרע בנפשה, מגרי יצר הרע בעצמו. פותח טלוויזיה, פותח אינטרנט, חודר למקומות שרק השם ירחם לשמור ויציל. אתה מדבר איתי על מחשבה, על תינופת, מכניס צלם בהיכל קודש הקודשים, כך כותב עליו רבי חיים מוולוז'ין בספרו נפש החיים, שאדם שמכניס מחשבה טמאה למוח, כאילו הכניס צלם בהיכל. יותר מזה, אומר נבוכדנצר וטיטוס, אין להם כוח, הכניסו צלם בהיכל זה שטויות. אין להם כוח לפגום למעלה. אבל אתה יהודי, יש לך כוח לפגום למעלה. שם רק דוד התפלל, יוודע כי מביא למעלה. הלוואי שיחשב להם כאילו למעלה, אבל אין להם את הכוח הזה. אבל יהודי כן פוגם למעלה במחשבה שלו. תזכור טוב. תזכור טוב את המילים של רבי חיים מוולוז'ין עליו השלום, כי חלק אדוני עמו
יעקב חבל נחלתו. מה זה חבל? אדם אומר, מה אני עושה פה פעולה למטה, זה עושה למעלה? היום זה לא בעיה להבין, היום אתה מדליק מתג פה ואתה מדליק מנורה בראש המגדל. פעם זה היה קצת קשה להסביר. אז אומר, אומר, אומר רבי חיים מוולוז'י, נו, איך אפשר פה למטה לעשות פעולה ובשמיים זה פוגם? אומר, התשובה היא פשוטה, חבל! יש חבל יורד מראש המגדל עד למטה. ואני עושה למטה ככה, קלק, בראש המגדל החבל יזוז? ודאי שכן. איך אני פה למטה? כן, החבל קשור עד למעלה ועושה רלללללללה. אז אז אתה פה? זז שמה. ואתה שנזכור, מחשבה טמאה מטמאה את כל האדם כולו. אדם מטמא עצמו מלמטה, מטמין עצמו אותו מלמעלה. מטמא עצמו מעט, מטמין אותו הרבה. מטמא עצמו בעולם הזה, מטמין אותו לעולם הבא. איך טומאה מתחילה? תמיד זה מהמוח, מחשבות. רבות מחשבות בלב איש. בעצת השם היא, תקום, תתנער מהמחשבות. מחשבה מקלקלת, מחשבה פוסלת בקודשים. קודשים, מחשבות, אדם עם מחשבות. אדוני, לא תסתכל, לא יהיה לך מחשבות. ממה מגיעים מחשבות רעות? עין רואה, לב חומד. אין מציאות שאדם יחלום על משהו שהוא לא ראה. ראית בלילה, אתה חולם על זה. אדם מערר אירועים רעים ביום, הוא בא לידי תאומת קרי בלילה. מכירים את קרי ונריק? ג'ון קרי. כנראה זה בעל קרי מדאורייתא. הלו, מה אתה עושה? אתה רוצה להיות בעל תאומה, בעל לכלוך, בעל תינופת, לתמת נשמתך? ההבדל הוא דק. טיפ טיפה זלגת, ברחת הצידה, אח שלי, תימת עצמך. מכף רגל ועד קודקוד, מלמטה ועד מהציפורן ועד השערה האחרונה. אתה יכול בשנייה להיות קודש קודשים, וחס בשלום בשנייה להיות רשע מרושע. רבותי, ההבדל בין צדיק לרשע הוא לא הרבה. מחשבה אחת טובה או מחשבה אחת רעה. הגמרא אומרת, האומר לאישה. תראו לעצמכם עכשיו, רבותי, בא אחד ברשע מרושע, אין עבירה בתורה שלא עובר עליה. בא לבחורה, בא מבית יעקב, יראת שמיים. אומר, תראי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. את מוצאת חן בעיניי, ואת נראית לי בחורה טובה, וזה... את מוכנה להתחתן איתי? תחל להתחתן. גוי, היגץ. גוי! איך? אמר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו על מנת שאני צדיק גמור. גמור, זה יכול להיות. רואים גמור, אבל צדיק, אין פה. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? מקודשת, שמה ירהר תשובה בליבו. תראו מה זה הרהור. ריבונו של עולם, הרהור, מחשבה. מה הולך כאן? מה הוא עשה? הוא עשה עבירות בפועל, אני לא מבין את זה, זה לא הוגן. חבר'ה, הוא עשה עבירות בפועל, הוא פגע באנשים, הוא גנב, הוא גזל, הוא לא יודע מה. מה? שנייה אחת איזה הרהור, אז הוא ירהר, שיערר עד מחר, מה אכפת לי מהרהורים שלו? אתם מקבלים את זה, זה קביל בבית משפט, אני שואל. כבוד השופט, הוא ירהר בתשובה. אני אכניס אותו לכלא, שיהיה לו הרבה זמן להרהר. הוא לא הספיק, אין בזה שיעור. אני אשים אותו בכלא כמה שנים, שיהיה לו זמן להרהר טוב. אתה בא לי לאישה, רד מקודשת לי, רד שמיים, כולך מחר בת, מכף רגל עד ראש, יש לו פה קוקו ככה, שביל באמצע לקינים, עגילים, גוי, אוכל שקצים ורמסים, בורא פרי הים ומברך המחר בת הזה. זה אוכל נחשים, הקרבים אוכל. אתה מספר לי עכשיו מה? אתה אומר לי, תשמע, הוא ירר תשובה. שלא ירר תשובה, מה התשובה שלא עושה? הרהורים? מה בלבול המוח האלה? אבל זה מקובל עליכם? אתם מבינים מה זה כוח של מחשבה של יהודי? יהודי שחשב מה... אתם יודעים מה אומר הגאון מווילנה מפחיד? אומר הגאון מווילנה היה שווה לעולם הזה, לכל העולם הזה להיבראות, תשמעו מילים, לכל העולם הזה להיבראות עם כל הרשעים שבו בשביל מחשבה טובה של יהודי אחד. נתפס לכם? אדם אומר לפעמים, תשמע, אני אגיד לכם את האמת. תשמע, אתה בוא תדבר עכשיו בבית אבלים. לפעמים אתה בא לאיזה בית אבלים, זה יצר רע, יצר רע בא לך ואומר לך, אני יושב פה, וואלה, כולם פה, אתה רואה איזה מחרבטים, אחד יותר מחרבט מהשני. מסתכלים עליך כאילו נפלת איזה עבא מגיע לשם. קראים את המבטים האלה? כאילו איזה אורנגוטן הגיע. אתה מרגיש ממש כמו פינגווין, מוזר. עוף מוזר, כולם שם בכלל, ואתה יודעים, יש לפעמים מקומות שאני מגיע, לא הסטנדרטים, מדברתם על מקומות של אנשים מהאסכולה, קוקה קולה, מגיע לשם, ו...
ומסתכלים כאילו, אתה יודע, יש כאלה מלא עם המשקפיים הקטנות על קצה אף, רופא בובות כאלה, כל המומחים האלה. ואתה מרגיש כאילו, מה אני אשאר לפה? מה אני אדבר איתם? אבל אתה יהודי אחד. ערער מחשבה אחת טובה, היה שווה לברוא את כל הגלובוס הזה בשביל זה. מחשבה. אני שואל שאלה אחת. איך יכול להיות שאדם עשה כל עבירות שבעולם, ופתאום הוא ערער בתשובה והאישה הזאת מקודשת. עשית עבירות, חיללת שבתות ומועדי ישראל, אכלת בכיפור, היית בר מינן עם אישה בנידות, בלי טהרה, כל העבירות שקרתות ומיטות בדין. מה? יראו? כן, קודשת. למה? שם ערער תשובה בליבו. רבותיי, את הקטע הזה אולי הרבה מכירים, אבל יש עוד קטע בגמרא, שתראו גם את המחשבה לצד השני. חז"ל אומרים, בא אדם עכשיו לאישה, מחר בתה מדור הייתה ומדרבנן, כולה מלאה עבירות, לא צניעות, לא שבת, לא טהרה, לא כלום. הוא, זקן שלו עד לטבור, יש לו פאות, הוא יכול לתפוס עם זה סוסים. חבל לך על הזמן, חליפה ארוכה, כל היום עם ספר, לא מש מתוך האוהל. תורה, הלכה, אגדה, שיעורים, מזכי הרב, הכל! פתאום, בא לו ג'וק, ראה מישהי, וואלה, קיבל יצר הרע של זמרי בן סלו. בואי נה, וואלה, זאת נראית לי כמו קוזבי בצור זאת. בואי נה, מה אתה רוצה, דוס? אבל אל תסתכלי עליי ככה עם הזקן, תסתכלי בלי זקן אחד אני נראה יפה, אה? תסתכלי, עד שני, שנייה אני מוריד אותו, אל תדאגי, תסתכלי, איך, בסדר? וואלה, יש לך תווה פנים, אח שלי. אתה נראה טוב. מוכנה להתחתן איתי? מה להתחתן איתך? אני, תשמע, לא שומרת שבת, לא כשרות. אני לוקחת סרטן, נותנת לו ביס שהוא חי. וואלה, וואלה, אני זורם איתך, אחת תדאגי. אתה דוס? וואלה, אין דוס. אין, זה ווינדוס. תשמע, אני עוזב הכל. לא דתי! לא. אני איתך. מוריד את הזקן? מוריד. ג'לי בשיער, קוצים, בלחים עגיל. אם אתה רוצה גם באף, אחד בתוך הכלשון, כידון בתוך הגבה, יביא לך פנס פה באמצע הראש. מה תגידי לי אני עושה? מוריד את המכנסיים האלה, מכנסיים אחרות, מכנסיים כמו ברמודה, כמו אלה רוכבי סוסים. חבל לך על הזמן, מגפיים עם דורבנות מאחורה אני מביא. את לא תגרי אותי, בכל תל אביב לא תמצאי כזה עבריין. הרי את מקודשת לי בטבעת זו על מנת שאני רשע גמור. מקודשת או לא? מקודשת. למה? שמה הרהר ותהה על הראשונות. אמר, חבל שעבדתי את השם. מי שחשב ככה, הכל נעלה. תראו מחשבה אחת, ואני שואל שאלה. עוד הפעם, מחשבה? אמנם? התשובה היא, כן. כן. יש אנשים, אתם יודעים מה אומר רבי ישראל בעל שם טוב, רבותיי, זה כל כך מפחיד. רבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום כותב, שהמחשבה שבאדם כל כך גדולה, שאיכן שאדם חושב שם, הוא נמצא. אדם שמחשב בעבירה, חושב על העבירה, הוא לא פה, הוא שם. תראו, רואים את זה בחוש. תראו מציאות. תודה. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו. מלך העולם שהכל יהיה בדברו. תראו את זה בחוש. אדם. לפעמים אתה יושב, ואתה בבית מדרש, או במקום אחר, ואתה ניגש לאדם לדבר איתו, ואתה קולט אותו ככה. הוא לא פה. הוא עכשיו נסע לתל אביב, מסתובב, הוא בקניות, הוא בבנק, הוא קונה דירה עכשיו, הוא באמצע עסקה. אבי מלכה ואבי עסקה. הוא לא פה. אני שואל אתכם שאלה. הוא באמת לא פה. עוברים לידו אנשים, הוא לא רואה אותם. הוא לא פה. הוא בכלל לא פה. הוא שם. יש אנשים, רבותיי, שאת מרבית חייהם הם לא פה בכלל. הם על המסך, הם באייפון, הם בוואטסאפ, הם בוואלה, הם בכל הקשקושים של העולם, הם באינטרנט, הם גולשים. הלו, אתה לא פה. רבי ישראל בעל שם טוב עליו ושלום פעם ראה יהודי. אחרי תפילת 18 הוא ניגש אליו ואמר לו, שולם עליכם.
אתם יודעים מה זה? מי שהיה בא מדרך רחוקה, היו אומרים לו, שול מלאכם. אז אומר רבי, מה רבי אומר לי, שול מלאכם, הייתי פה. אומר לו, לא, ראיתי שבתפילת 18 לא היית פה, נסעת לים, והיית בדואר, והלכת לביטוח לאומי, ובמס הכנסה. היית כל כך הרבה מקומות בתפילת 18, אגיד לך, אגיד לך, שלום, שהגעת חזרה, ברוך השם שחזרת בשלום. איפה שאדם חושב שם הוא נמצא? אדם שחושב בעבירה, הוא נמצא בעבירה. אדם שחושב להבדיל במצווה, אתם יודעים מה כותב? רבי אלימלך מליז'נסק עליו השלום. יש לו ספר שקוראים לו צטיל קטן. יש את הנועם אלימלך ויש לו צטיל קטן. אתם יודעים מה הוא כתב שם? בשעה, תקשיבו טוב, שאדם שוכב על מיטתו. אומר, למה תשכב סתם? תחשוב על משהו ענק ותרוויח. אתם זוכרים את הפתגם המטופש הזה שהיה כתוב? פלאפון, להפוך שעה עבודה לשעת עבודה. זוכרים? הלו. יש לך פלאפון, תוך שנייה, יש לך שעה עבודה, שעה עבודה עבודה. הלו, כן, אני גם יכול לזה, אתה יכול לבוא לעשות לי, ללקות לי אינסטלציה, יש סתימה, אתה יכול לעשות לי זיפור, אתה יכול לעשות לי קו חשמל, כל אחד עם העניין שלו. או, יפה. חבר'ה, שעה שאדם שוכב על מיטתו, זה שעה עבודה לכאורה. אנחנו קוראים קריאת שמע כדי לישון מתוך דברי תורה. אמרו בלבבכם על משכבכם, ודומו סלע. שעה עבודה. אתם יודעים שבתוספות מביאים ירושלמי, שיש בירושלמי למה שמים מלח על השולחן. למה? כי בשעה שישראל עד שמברכים ברכת המזון הם מתבטלים מן התורה, אז הזמן הזה שלא יהיה כיתרוג מהשמיים על הביטול הקטן הזה, אז יש מלח על השולחן. איזה פחד. עד כדי כך, כן. זה מפחיד. רבותיי, תקשיבו טוב. זה לא נתפס בשכל בכלל, זה לא נתפס בשכל, אדם לא מסוגל להבין, אומר רבי למלך מליז'נסק עליו השלום, אתה שוכב במילא על המיטה, תרוויח, מה? אומר יראה בדעתו, כאילו לפניו אש גדולה וענקית, ומבקשים ממנו להמיר את דתו. הלו, תעבוד עבודה זרה. הלו, שתחבל הפסל, עליהם שבת, תתנהג כמו גוי. יש אנשים חושבים שלמות עליו קידוש השם מה זה? אם יבואו אליי, יגיד לי שתחוות לפסל, פו, אני רק לו על הקרחת. מה, בודה אני שתחווה? פו, על הקרחת שלו. אין, שיהרוג אותי. אתה צודק. תדעו לכם שהגמרא אומרת שבשעת שמד, מה זה שמד? אם הגוי מתכוון להעביר אותך על דעת קונך, על דעת תורה, אפילו הרקת דמסנה יהרג ועד יעבור. אתם יודעים, זה הרקת דמסנה? הגוי מצווה על היהודי, תשנה את צורת קשירת הנעליים. אתם קושרים ככה, גויים קושרים ככה, קשור כמו הגוי. תהרג ואל תעבור. מה? כן. הוא מתכוון להעביר אותי על דעת, יהרג ועל יעבור. זה נורא בעיון. אומר רבי אלימלך מליז'נסק, תחשוב שיש לפניך אש להבה גדולה עד לשמיים. ומצווים אותך לעבור. על חוקי התורה. לבוא ולהשתחמות לצלם לאמיר דת. תדמיין בעצמך איך אתה זורק עצמך לתוך הלהבות, וזועק שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מת! אומר רבי ישראל, אומר, תדע לך, אומר רבי למלך מליז'נסק. באותו רגע בשמיים כאילו מסרת את עצמך לדת, מסרת את עצמך על קידוש השם. מה אתם חושבים שצריך למות? כדי להקדש שם שמיים. הפוך. לא אמות כי יחיה ואספר מעשייה. אומר דוד המלך. לא חוכמה למות על קידוש השם. בוא תחיה על קידוש השם. בוא, כמה פעמים אפשר למות על קידוש השם? אני שואל. כמה? אחד. זהו. כמה פעמים אפשר את המחשבה הזאת שרבי למלך מליז'נסק למות על קידוש השם? מיליארד. 10 מיליארד. בלי סוף. במחשבה אני יכול לעשות הכל. מחשבה זה משהו רוחני בלתי מוגבל. תראו, אדם נוסע לחול. למפלי הניאגרה, לוונציה, הוא נוסע בסירה עם בין הבתים, זורק מהבית חכה, אתה רוצה לחלון, זורק הולר, איפה יש דברים כאלה, איזה יופי, איזה כיף, מה צריך לנסוע לים, מהחלון אתה מוריד הולר, עולה לך פה בורי מהחלון, מה צריך לנסוע עד שם, הנה בורי, איזה יופי, מה עזר לי, אתה נוסע בכל העולם לראות דברים, כמה זמן זה לוקח? כמה משאבים, כמה הכנות, כמה כסף, כמה תקלות בדרך, כמה דאגות, כמה לחץ, פתאום המטוס לא הגיע, פתאום ברחו לך ואתה לא יודע, נשארת לבד, לא לבד, קודם גיני פרצופים עוינים, פתאום אחד נראה לך חביב, פתאום אתה מסתכל על פנים שלו, אתה רואה,
מצליח למשוך לך את הראש. זה גוי, שונא ישראל, אתה לא יודע איפה תהיה לך את הקלה הבאה. רבותיי, ואני שואל, תוך כמה זמן אני עם המחשבה נמצא עכשיו באיסטנבול? הנה, אני באיסטנבול. הנה, אני רואה את הטורקים שותים קפה. איזה יופי, הנה הסירות. שנייה, בפלא אני אגרה, וופ, הנה אני שם. כמה זמן עשיתי את זה? פחות משבריר של שנייה, אני שמה. רבותיי, תדעו לכם שאדם מחשב במצווה, הוא תוך שנייה שמה. איפה שאדם חושב, שם הוא נמצא. מחשב בעבירה, תדעו לכם, הרהורי עבירה, קשים העבירה. למה? כי לעבירה יש סטופ. אדם חושב, מגיע לעבירה, היא נגמרת. מה זה עבירה? אופ, נגמר, אין יותר מדי. עבירה זה רגע, הנאה רגעית. במחשבה, או, הרהורי עבירה, זה אתה מטייל בלי סוף. ואולי ככה, ואולי ככה, בוא נוסע לשם ולשם, וואי, זה לא נגמר. אירוע עבירה, קשים מהעבירה, אתם יודעים למה? כי זה אף פעם לא נגמר. לעבירה יש קאט, יש לה סוף, יש לה סיום. עד רבה, אחרי העבירה עוד יש מצב שאני נעצר ואני אומר, מה עשיתי? מה עשיתי? אחרי אירועי עבירה, רבותיי, הרבה אנשים בכלל לא מערערים בתשובה על אירועי עבירה. מה עשיתי? כולה חשבתי. מה? רבותיי, תדעו לכם. עבירה שיש בה מעשה, עבירה שיש בה מעשה, בדרך כלל בני אדם חוזרים עליה בתשובה. עבירה שאין בה מעשה, בני אדם לא כל כך מערערים בה בתשובה. אתם יודעים למה? מה עשיתי? וזו המכה הכי גדולה. למה? כי רבותיי, עבירות שיש בהן מעשה, אז לפחות הרערתי בתשובה, עשיתי תשובה, זה יכול להימחק. העבירות האלה, רבותיי, נשארים לך לנצח, כי אף פעם לא עשית עליהם תשובה. אתם יודעים, אני אתן לכם דוגמה מה שאומר המדרש. דוגמה. אומר המדרש, לא תגנוב, לא תגזול, לא תגנובו, לא תשקרו ולא תכחשו איש בעמיתו. אומר המדרש, לא תגנוב, לא תגנוב על מנת למיקת. מה זה לא תגנוב על מנת למיקת? אתם יודעים מה זה? לא תגנוב על מנת למיקת, פירושו של דבר, אל תגנוב על מנת לצער את החבר שלך. לא התכוונתי לגנוב בכלל. שאנשים חושבים שזה לא גניבה. זה אסור, הלכתית זה אסור. מה אדם עושה? ראה את החבר שלו, השאיר את הארנק, מלא כסף, במקום בלי השגחה. ותראה איזה מטומטם זה, אבא לילדים, אבא כזה, אין לו אחריות, מה הוא עושה? אני למד אותו לקח, מחביא את הארנק. הוא בא, ראית את הארנק שלי? ארנק? זה עלה מדף שטול, איזה ארנק, לא בכלום. יו, הוא רץ לאוטו, יורד לשם, הולך לפה, הולך לשם. אני למד אותו, פעם הבא לא אשאיר את זה ככה. מה קורה לאותו אחד באותו רגע, אתם יודעים? קרוב להתקפת לב. יש אנשים הרבה פעמים, לי זה קורה, שוכח את המפתחות, פותח את התיבת דואר, שוכח את המפתחות על התיבת דואר. אני אלמד אותו לקח. טוב, איפה המפתחות? ההוא מחביא. זה נקרא גזל. אבל פי שבסוף אין דעתי לקחת לו את זה, בסוף אני אחזיר לו את זה. אותם שניות הוא הצטער מאוד. גרמת לחבר שלך לצער ומבוכה, לזעזוע פנימי, ראיתי שכותב רבי חיים פלאצ'י עליו השלום, רבה של טורקיה, ענק שבענקים היה. אתם יודעים מה כותב רבי חיים פלאצ'י? שבאותם, שאנשים שעושים את זה גורמים לעצמם מיטה. מפריד. הוא אומר כי, הוא אומר אני ראיתי את זה במו עיניי, כי אותו אדם שמצא, שבאותו רגע זה עבד לו והוא מחפש, הוא מקלל את אותו אחד שלקח את זה. ששרף, שיחתכו לו את הידיים, של היום ימות. תדע לך, זה נתפס, הוא אומר, ובמו עיניי ראיתי אנשים שכיללו ובחורים מתו במבחר ימיהם. זה הלשון שלו. וראיתי שכותב בספר כמדומני שבט מוסר רבי אליהו הכהן, הוא כותב, ודע לך שהאבון הזה חמור כפליים מאבון גניבה רגיל. הוא אומר, אתה יודע למה? כי באבון גניבה רגיל, אדם יודע שזה גניבה, הוא עושה תשובה. על זה אף אחד לא עושה תשובה, ונמצא שזה האבון הכי חמור. אתה יודע למה? כי אין לו כפרה עולמית, כי אף פעם הוא לא עושה על זה תשובה. אני שואל שאלה, רבותיי, מי באמת חוזר בתשובה על מחשבות? אנחנו אומרים את זה בווידוי ביום כיפור. הרהרנו הרהורים רעים ביום ובן ידי תומד קרי בלילה. מי באמת חושב על זה? מי באמת לוקח את זה ברצינות? מי חושב בכלל שירו זה עבירה? אז מה חשבתי? מה יש בזה? מה יש בזה? אני רוצה לומר לכם, רבותיי, שהעבירה הכי גדולה בעולם זה העבירת מה יש בזה. קוראים לה מה יש בזה לעבירה הזאת.
אתם יודעים, זה העבירה הכי חמורה בעולם. אתם יודעים למה? כתוב את זה בחורבן ירושלים. אתם יודעים מה כתוב שם? ולירושלים אמרת לה, הנני נשפט אותך על עומרך לא חטאתי. אכלה ומחתה פיה ואמרה לו פעלתי אבן. עושה את כל העבירות של העולם? מה עשיתי? לא עשיתי כלום. אני אלה טוב. מכירים את אלה? הילדים האלה שהכי מרגיזים. הכי כיף זה לראות ילד כזה. אבא, סליחה, זה אני הייתי. תסלח לי אבא. אתה יכול להרביץ לו? תגיד את האמת. אתה יכול להרביץ את אחד כזה? נו, פירק אותך, זהו. מה תגיד לו? מה אתה יכול להגיד לאחד כזה? אין, אי אפשר לדבר איתו. טוב, אתה עושה את זה עוד פעם, שמעת? בסדר, אבא, בסדר. אבל אחד שאומר לך, לא עשיתי כלום! לא עשיתי כלום! על אבו, מה לא עשיתי כלום? מה אתה? חרווה, תגיד, תודה! רבותיי, אנשים לא מבינים, תלמד להגיד סליחה! תעידי! תבין את החומרה של הבעיה! הקדוש ברוך הוא אומר לירושלים, תראי, אני לא שופט אתכם על המעשים! למה אתם לא מודים על העבירה? למה אתם לא חוזרים בתשובה? לא עדתי, מה עשיתי? אומר מותר. אומר מותר, כמו זמרי בן סלו, זו מותרת או אסורה? מה אתה אומר, משה? מותרת או אסורה? אסורה? באתי תרומי, תראה לך, לך מותר, גם לי מותר. מתירים את האסור. יש כאלה, צריך לברך עליהם, ברוך מתיר אסורים. את כל האיסורים הם מתירים. מותר, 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 מותר. מי הכיר? מי? מאיפה מותר? מאיפה מותר? אתה לומד הלכה? ראית שולחן ערוך בחיים שלך? מה מותר? יש הלכות. אנחנו עם הספר. יש פעם בשנה שקוראים לזה שבוע הספר העברי. תמהנים יש בין השני, אנשים בכלל מבינים מה זה ספר העברי. האחים גרין זה ספר עברי? מי? איזה ספרים אתם מכירים ספר העברי? אני שואל. הספר העברי זה רמב״ם, זה ריף, זה רן, זה ריטווה, זה ראש. זה ספרים עבריים. ספרים עבריים, רבותיי, זה רבנו בחיי על התורה, זה אור החיים הקדוש, זה הרמב״ן. ספרים על התורה, משנה ברורה. הלו, שולחן ערוך. רבנו יוסף קארו, רבנו יוסף קארו, היה לו מגיד, מלאך היה בא ללמוד את ספר המגיד. מלאך כל יום בא לומד עם רבי יוסף קארו. אתם תופסים? אתם יודעים רבי יוסף קארו על מה מלאך יום אחד מעיר אותו? מה הוא אומר לו? תשמע, אני לא באתי ללמוד איתך אתמול, אתה יודע למה? כי אתמול שתית קצת יותר מדי מים. זה תאווה. מים? אנחנו מחמירים, שותים וודקה. מה זה מים? קולה, לאפות. מה אתה מדבר? תראו על מה מדדו אותה. אנשים עם, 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 עם מחשבות קדושות וטהורות. רבנו הארי, עוד מעט אנחנו נכנסים לאי באב, שבוע הבא, יום שישי פטירת רבנו הארי, היי באב, רבותיי, לא נתפס, מיום שבת. מי שיכול לקלוט מי זה היה האיש הזה, איזה מחשבה קדושה מפחידה הייתה לאיש הזה? כהן גדול עם כל הודו וקדושתו והדרו, נכנס לקודש הקודשים פעם בשנה, טעות אחת במחשבה, הבן אדם הזה מת. קושרים לו של שלעות ברגליים, הוא מערר מחשבה אחת פסולה, מושכים אותו החוצה. מחשבה אחת לא נכונה. טעות אחת. לא צריך יותר מדי. לא צריך יותר מדי. יש אנשים שמקילים לעצמם. אפשר לקרוא עיתון חילוני. מה הכנסת למוח שלך עכשיו? ספר לי. אתה יודע שכתוב בגמרא שמי שקורא בעיתונים, בספרים חיצוניים, אין לו חלק לעולם הבא, נתפס לך, יש משהו פה, נכנס לך? או שאתה לא מאמין בחזל ותגיד לי, עזוב, בחייך, שטויות, רבנים כתבו. אז דיברת על רבי שמעון, רק להגיד לך על מי דיברת עכשיו. על רבי שמעון בר יוחאי, על רבי עקיבא, על רבי מאיר בעל הנס, על רבי ישמעאל כהן גדול, על רבי חוצפית התורגמן. הלו, אתה יודע על מי דיברת? רק תשמע את השמות שלהם, אתה מת עכשיו על המקום שלך. מה, אתה מטורף? מי כתב את המשנה? ההלכה כמו מי נפסקה? תנאים! הקורא בספרים החיצוניים אין לו חלק לעולם הבא. מה זה ספרים חיצוניים? עיתון חילוני זה ספר חרדי? יש כאלה בושה! תתבייש לך! תתבייש אח שלי! תתבייש! נרות שבת ועל יד הנרות עומד עיתון מעריב ערבים שלא בחוכמה, ידיעות התומה שתיים שהם ארבע, עיתון לילדים מעריב לנוער, מעריב לכלב ומעריב לחתול.
זה מה שאתה שם ליד נרות שבת, נתפס לך, זה ליד קידוש, זה ליד... תגיד לי, מה הולך לך? רבותיי, תדעו לכם שבחוץ לארץ יש אנשים שכל כך התערבל להם הגולגולת. מסכנים, יש שם בלבול גדול הרבה בחוץ לארץ יש. יש יהודים שהם לא יודעים מימינם לשמאלם. הם חרדים והם הולכים לים מעורב. הם לא יודעים כלום, הם לא יודעים כלום. רבותיי, יש יהודים שם שמישהו... שמעתי את המושג הזה, התעלפתי. יש להם יום בשנה שהם קוראים לו קריסמיקה. מה זה קריסמיקה? קונומיקה. מה זה קריסמיקה? אתם יודעים מה זה קריסמיקה? קריסמס וחנוכה ביחד. אז הם עשו קריסמיקה. אתה רואה בחלון שלו, עץ שוח מקושט וליד זה חנוכיה. רגע. חפאי בנובמבר. זה קלעיים, לא? חפאי, ואיך נכנס נובמבר? רגע, אם זה חפאי, אז זה צריך להיות חודש עברי, לא? חפאי בנובמבר! איזה קלעיים! איך הרבבת את הקודש עם החול? יהודי משתמש בשמות של חודשים. ג'נוארי, פברוארי, מרץ, אפריל, מאי, קדחת. מה אתה נהיית לי? מה נהיית לי, ג'ון קרי? איך קוראים לך? תספר לי. קוראים לך ברק חוסיין אובמה? יהודים, אני אומר להם, באיזה חודש נולדת? מרץ. אמר לו, לא, עברי, עברי. עברי, נוקר. מתי יש לך יום הולדת? בשמיני לאפריל. טוב שלא נולדת באחד באפריל, זה יום שמותר שקר. מותר שקר, אתה מבין, עם עוד מושג. אחד באפריל מותר שקר. אם יש דבר כזה בתורה שמותר שקר, אז הוא הפעם שקר. מותר שקר. שטויות. בלבולי מוח. רבותיי, אם אני חי עם אמת, תראו על מה ברבי עקיבא בוכה. תראו איפה הוא בוכה. ריבונו של עולם, וממי שהתכוון לכל חזיר, להתכוון לכל חזיר, ועלה בידו תלה צריך כפרה. אוי אוי אוי, אחד שהתכוון לקחת חזיר, ועלה בידו חזיר על אחד כמה וכמה, כמה כפרה צריך. כמה אנחנו חיים הרבה פעמים לא נכון. כמה אנחנו חושבים לא נכון. היום יש עצרת פטירתו של הרב יוסף שלום אלישיב עליו השלום. יהודי צדיק, עבד השם, מפחיד, מקובל גדול. הוגה בתורה יומם ולילה לא ישבות. אני שואל, איך הצדיקים האלה הגיעו למדרגות הללו? מה אתם חושבים? מה הם עשו עם עצמם? הם נתנו למחשבה שלהם פורקן, או לפה שלהם פורקן, או לאוזניים שלהם פורקן, או לעיניים שלהם פורקן, או ללב שלהם פורקן. שום פנים ואופן לא. הם תפסו את עצמם, ועשיתם אותם, אומר המדרש, אל תקרא ועשיתם אותם, אלא ועשיתם אתם, תעשו את עצמכם, אתם שותפים שלי לבנות את עצמכם בתור בני אדם. אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, נעשה אדם, אני ואתה יחד נברא אדם. אני אעשה אותך גולם, צורה, עם יצר הרע גדול, ואתה תתקן את עצמך, אני נותן לך מקום להתגדר בו, תשלים את הבריאה. נתתי אדם לא מושלם, אתה תעשה ברית, תעשה את ההשלמה. נתתי לך חיטה, לא אוכלים חיטה, כמו שאומר רבי עקיבא לטרונוסופוס הרשע. תחן אותה, תעשה קמח, אלו, תוציא לחם, להוציא לחם מן הארץ. תהיה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אני בראתי את העולם, שבת, תהיה שותף לקדוש ברוך הוא, תשמור שבת. כמה פגיעה יש לקדוש ברוך הוא שפוגעים בו אנשים שמחללים את השבת? כמה פגיעה? הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו ששת ימי המעשה, וביום השביעי שבת ובא יהודי. עזב אותך, נו. אני לא שומר שבת. הלו. יש לך מושג מה זה היום הזה? מה המתנה הזאת שהייתה בבית גנזיו של הבורא? כמה אתה מתקרב אליו בזכות השבת? כמה ברכה מביאה לך השבת? כמה שלווה מביאה לך השבת? כמה מניעת נזק? כמה מחלות היא מונעת לך? שבת היא מלזעוק, ורפואה קרובה לבוא. אמר פעם אחד מגדולי האדמורים. אחד בא סיפרה לרבה, לאדמור, שאבא שלה חולה. אתם יודעים מה הוא אמר לה? שבת היא מלזעוק, ורפואה קרובה לבוא. אז היא חשבה שהוא ברך, אז היא באה ללכת, אז הוא אמר לה רגע. אתה אמר לה, תגידי לאבא שלך, ששבת היא מלזעוק, אז רפואה קרובה לבוא. אמר לו, מה פירוש? אמר לה, תדעי לך שהשבת תפסיק לזעוק על אבא שלך שהוא מחלל אותה. אז רפואה קרובה לבוא.
אוי ואבוי לו לאדם שחושב שיכול לשחק עם שבת. יש אנשים חושבים שזה המלצה. אח שלי, קבל עליך, תשמור שבת, תעשה טובה. למי אתה עושה טובה? אח שלי, מה היית רואה לרגע מול עיניך? את העונשים המעוטדים לרשעים לעתיד לבוא בגיהנום, בגין חילול שבת. הגיהנום ביום שבת שובת, אבל יש מחלקה מיוחדת שעובדת גם בשבת. מי אלה? אלה מחללי השבתות. להם אין מנוחה אפילו בשבת. בעולם הזה לא נחת, גם פה לא תנוח. נורא והיום. ואם יראו לך לרגע את העולם הבא, מה השכר המעוטד לאותם ששמרו את השבת? אי לא ראתה אלוהים זולתך יעשה לה מחכה לו. בשביל מה? בשביל כמה עיגולים שהכנסת עיגול בתוך עיגול? מה? בשביל זה מכרת את נשמתך? ספר לי שתראה גבר. איך אני מת על הגברים האלה? יש כאלה מעשנים את הסיגרה ככה. הוא יורד איתה עד למטה. הוא גמר אותה עם הפילטר. מה העניינים איתך אח שלי? אתה יהודי, יהודי מחלל שבת בפרסיה? יינו יאי נסך שחיטתו נבלה, לא מצטרף למניין, דינו כגוי לכל דבריו, פחד. איך אתה בשעת נפש מחלל שבת? מפסיד! כל השבוע, רבותיי, אדם שחושב על השבת, כל השבוע יש לו שכר. מיום ראשון עד יום שישי לקראת שבת נחשפה נפשי. אדם יכול להכין הכנות לשבת כל השבוע. וההכנות לשבת הן לא רק בהכנה בפועל בידיים במעשה, אלא במחשבה, דיבור ומעשה. והמחשבה היא הגבוהה. מי שמכין אוכל לשבת, רבותיי, וחושב שזה לכבוד שבת קודש ומוציא את זה בפיו, ואומר, הרי זה לכבוד שבת קודש. הרי הוא מחל קדושה נוראה על האוכל הזה. הוא הולך לקניות, הוא אומר, זה לכבוד שבת קודש. הוא הולך למקווה או שהוא להתקלח, זה לכבוד שבת קודש. רבותיי, הוא מחל חלות של קדושה על כל דבר ודבר, על המחשבה והדיבור והמעשה גם יחד. אין לנו מושג בעולם הזה להבין מה זה כוח של מחשבה. אתם לא יודעים, אדם עם מחשבה יכול להרוג את החבר שלו. מחשבה. מסופר על רבי ישראל ועל שם טוב עליו השלום. שפעם בבית הכנסת שלו, אתם יודעים, היו מתפללים עם האדמו"ר, עם רבי ישראל, עליו השלום. איי, אני רק חושב על זה, להתפלל ביום כיפור עם הבעל שם טוב בראש השנה. ביום חול התעלף. אוי, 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 זה התעלף. כזה שליח ציבור. שנייה אתה טס. שנייה אתה נמעלה. אין מצב, הכל פתוח. אין פקקים, כל הרמזורים ירוקים. הכל פתוח. שיותר אחד לא מעז לעמוד בדרך, מי עומד נדרס. מי יכול לעמוד? אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. אף אחד לא יכול לעמוד בדרך. איי, רבי ישראל בעל שם טוב בבית כנסת, ואנשים בבית כנסת מתפללים תפילה של ראש השנה. ורבותיי, יהודי אחד באמצע תפילה עד 18, מעיז ביום ראש השנה, מכניס יד לכיס, מוציא טבק, לוחץ על הכפתור, הקופסה נפתחת. והוא באמצע תפילה עד 18. לקח שתי שחטות, סוגר מחזניס לכיס. חבר שלו מסתכל עליו ואומר לעצמו בלב, במחשבה, איזה רשע. איך אתה לא מתבייש? ראש השנה, יום הדין, דחיל רסק. מה אתה עושה? באמצע 18, באמצע השנה לא עושים את זה. ביום כיפור, וואלה, שתי הנוכחה שלך דחפת עכשיו טבק. על אבו, מה איתך? ככה חשב עליו וכעס בליבו. אותו יום, רבותיי, רגילים, רבי ישראל בעל שם טוב בראש השנה מתפלל פרק זמן מסוים, נגיד 25-30 דקות תפילה 18. וואלה, אותו יום 45 דקות, ואנשים חכים, נשבר להם הרגליים. הלאה, הרב לא מסיים. עד שעושים את התפילה, כולם התפלו מכה. נגמרה תפילת שחרית, נסתיימה תפילת מוסף, כולם ניגשים לרב אחרי התפילה. עסקו לשנים רבות. שנה טובה תיכתבו ותחתמו, מתברכים. הרב לוחץ לכולם את היד שמגיע אותו יהודי שיסתכל על החבר שלו, בא לתת לו יד, אומר לו הרב, אתה תמשיך. איזה בושה, מה עשיתי? מה עשיתי? טוב, מה הוא יעשה? מה יגיד לרב? מה שהוא יכול להגיד? רבותיי, עבר מזה זמן, הגיע הכיפור, הוא בא ללחוץ לרב יד, אומר לו, הגיע הושענא רבה, הוא בא ללחוץ לרב את היד. הוא התחיל לבכות והוא תפס את הרב את היד של הרב. אמר לו עכשיו הרב,
תזכה לחתימה טובה. אמר לו, הרב, מה קרה? מה עשיתי? אמר לו, דע לך, רבי ישראל בהשם טוב, רבותיי, עומד פה במזרח, ליד ארון קודש. הוא מצטמצם מאחורה, הוא יודע מה הם חשבו שם. אמר לו, תדע לך, נכון ביום כיפור, אין רבי ישראל בהשם טוב התפילה מראות צד. מה זה, אופנוע? פלל. אתם יודעים מה אומר לו? נכון, בראש השנה חבר שלך פתח קופסת טבק? איך הרב ראה? נכון, הסתכלת עליו שהוא לקח את זה לאף? נכון שכעסת עליו ודנת אותו לכאן? כן, הרב. אתה יודע שבשמיים, בגלל שדנת אותו במחשבה שלך לכף חובה, גזרו עליו מוות השנה? למות. ואני בתפילה שלי הערכתי, נכון? אתה יודע מה עשיתי? זעזעתי את כל השמיים להשאיר אותו בחיים. ולא הצלחתי בראש השנה, אלא לגאול אותו ממוות, אבל לא מייסורים. והמשכתי ביום הכיפורים, ורק היום הצלחתי לשחרר אותו לחלוטין. מבין כמה צער גרמת לי ולאיש הזה? מחשבה אחת. ריבונו של עולם. מה? עד כדי כך? מחשבה שלך, אדוני, יש לה הרבה כוח. יש למחשבה של האדם, רבותיי, הרבה הרבה כוח. אין לנו מושג גם הכוח. יש למחשבה, רבותיי, שני אנשים. אחד חושב טוב על החבר שלו, אוטומטית הוא חושב עליך טוב. מה, איך הוא יודע? חשבת עליו רע, אוטומטית הוא חושב עליך רע. כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם אל האדם. מה, מחשבה? אני מת על אלה, עם האבנים ועם הזה, אתה משדר אנרגיות טובות. נקרא לזה אנרגיות, נקרא לזה מה שאתה רוצה. הלו, זו מציאות קיימת. מחשבה יוצרת. תדעו לכם שהמחשבות אפילו עושים כביכול, במובן מסוים, רעש בעולם. רבנו הארי אומר, שהלימוד הקבלה הטוב והאמיתי הוא רק בשעות לילה, בשעה שאנשים נמים את שנתם. לא ביום. למה? למה לא לומדים קבלה בלילה? אומר רבנו הארי, כי כשיש ביום הרבה מחשבות בעולם, כולם מעירים וחושבים, זה לא נותן לך ללמוד את הקבלה, נכון? זה הרבה בלבולים. שכולם יושנים, עכשיו העולם טהור ונקי, אתה יכול לחשוב זך. פלא ואפלא. תראו כמה כוח יש למחשבה. מסופר על חסיד אחד. שהיה בא בדרך. והיה לו שונא אחד. שונא אחד חיפש אותו רק לשפד אותו. איפה הוא יתפוס אותו פעם אחת והוא הורג אותו. רבותיי, שנים הוא מחפש אותו ויום אחד, הנה, וואלה, הנה בא היום שהוא קיבה וציפה לו. הוא תופס את הרב, היו התלדים שלו, באמצע הדרך, והוא יש לו חרבות וזה. עכשיו הוא רק עושה את התיקון האחרון. אתם יודעים מה עשה הרב? מיד עצר, הלך ישב מתחת לעץ, נתעטף, וקיפל את פניו. מה הוא עושה? יחודי מהרב, מה הוא עושה? התלמידים שאלו, מה קרה לו? והוא דואר לכיוונו של הרב, והתלמידים, הלב שלהם רועד, עוד שנייה הורג אותו. רבותיי, הוא דואר 5 דקות של מתח, והוא מתקדם אליהם, והרב יושב, שהוא עצמו עוטף, וכולו 1% בשר עפים. מה הוא עושה שם? פולסדנורה אולי, מה הוא עושה? רבותיי, אותו אדם יורד מן הסוס, רץ לכיוונו של הרב, והתלמידים צועקים, לא, לא. רבותיי, הוא מגיע לרב, מחבק אותו, מנשק אותו. בנו של העולם, מה זה, יעקב ועשיו? הוא בא להרוג אותו, פתאום נשק אותו, בא לתת לו ביס, מה הולך כאן? חיבקו, נשקו, הלך על הסוס ברח. אמרו לו, תלמידיו רבנו, מה זה, מעשה כשפים, מה עשית? אמר להם, אני אגיד לכם מה עשיתי. כתוב כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם אל האדם. האדם הזה שנא אותי כל הזמן, ואני שניתי אותו. הבנתי עכשיו שאם אני ממשיך לשנוא אותו, הוא שונא אותי, הוא יהרוג אותי. ישבתי פה והתחלתי לחשוב עליו טוב, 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 ושכנעתי את עצמי טוב, טוב, טוב. זה חדר לליבו והוא בא ונשק אותי. ככה אמר להם. מחשבה. אנשים חושבים, רבותיי, שמחשבה זה איזה שטות, זה איזה אבל, זה כל כך לא נכון. רבותיי, המחשבה ממלאה את כל ישותו של אדם. כל המציאות של האדם זה המחשבה. אדם, הדבר שעושה הכי הרבה בחיים שלו, זה מחשבה. כל דבר אתה יכול לסגור. את הפה, אפשר לסגור. את האף, אפשר לסגור. את האוזניים, אפשר לסגור. את העיניים, אפשר לסגור. מי שיכול לעצור את המחשבה, תגידו לי. תנסה רגע לא לחשוב כלום. איזה כלום. אפילו שאתה יושן, אתה חולם, ימחר בת. אפילו שהוא חולם, הוא לא נח, מסתובב. הייתי פה, הייתי שם, התחתנתי, נולד לי ילדים. אפילו מתתי בחלום, ואני לא יודע איך קמתי בבוקר. איש אחד חלם בלילה שהוא מת, בבוקר קם חרא שזה אמת, התעלף.
כן, זהו כוחה של מחשבה. שכל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, יבין שמחשבה זה דבר מאוד מאוד גבוה, ויש לה הרבה כוח. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שאסור לנו להגיע למצבים חלילה. ואם אדם באמת מגיע למצב של מחשבה רעה, וזה הרבה פעמים, איפה קורה הכי הרבה? מחשבות רעות, בר מינן, מחשבות של ניוף, חס ושלום, בזה אני אסיים את דבריי. במה? אדם הולך לשירותים, מקום של טומאה, שמה, מתחיל עם כל המחשבות הנוראות. מה עושים? הרב, איך נלחמים בזה? איך מתמודדים? תשובה פשוטה. עם מחשבה אף פעם לא נלחמים. זה לא רק אמור לגבי זה. גם למחשבות, אנשים שיש להם מחשבות של פחד, פחדים, יש אנשים קוראים דמיונות, פחדים. פתאום זה קורה. אף פעם אל תלחם עם מחשבה. מחשבה שנלחמים איתה היא נהיית הרבה יותר חזקה ממה שהיא. עם מחשבה לא נלחמים, מחשבה מסיתים. פתאום, תחשוב על משהו מולך. וואי, איזה ידית. מעניין איך היא בנויה. נסה לחשוב על הקפיצים בפנים. איך הרכיבו פה את הדלת על הזה? ראו שם אותה ככה, פתאום ברח לו העינית מפה, ברח משם. לא בעיה, איך סיידו את החדר הזה? תסתכל על הרצפה. בואי נה, תסתכל. אתם זוכרים את המרצפות של פעם? היום הכל קרמיקה. פעם היה בלטות. בבלטות בפנים יש חתיכות כאלה, מלא חתיכות. מוזאיקה, כמו מוזאיקה. מי הכניס את כל האבנים האלה בפנים? איך הוא שם את זה? מחשבות שטותיות אפילו. תעשה כדי לצאת ממחשבה של איסור. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, ידע לעצמו באמת, רבותיי. ניקיון מחשבה זה טהרה. ניקיון מחשבה זו טהרה. זה קרבה לשם יתברך. רבותיי, כל מחשבה טמאה יוצרת עוד חיץ ועוד חיץ. עוד קורוזיה ועוד חלודה ועוד מרחק. והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. כמה אנחנו צריכים, רבותיי, להיטהר. הבא להיטהר מסייעין בידו. רבותיי, אם אדם שרצה לעלות בידו בשר חזיר, ועלה בידו בשר טלה, צריך כפרה. אדם שרצה לעלות בשר חזיר, יושב וחושב בעבירה, ורוצה לחשוב בעבירה, ומנסה לטמא עצמו. כמה צריך תשובה? אחד שניסה לחשוב טוב, בואו קחו דוגמה, ניסה לחשוב טוב, מנסה להתפלל 18, ופתאום באמצע תפילת 18, רבותיי, זה הכי מצוי. פתאום עולה לך סווטלנה מלפני 15 שנה. בוא אדם, איפה באת לפה עכשיו? אמא חייס, אני בסלח לנו, אבינו כי חתנו והחת מול לי. וחתתי נגדי תמיד. לכי! לכי, נעל אבוק, לכי. מאיפה באת? איזה מפריע זה? כתוב בספרים הקדושים שזה דרך תיקון מהשמיים, דווקא באמצע התפילה זה יבוא. עצור! עצור! תסיט את זה. אל תלחם עם זה. תן לזה לזוז ואל תיבהל מזה. לא להיבהל, זה דרך תיקון, תדע לך. זה דרך תיקון, כך כתוב בספרי חסידות. אין מה להיבהל. הרב רבי שלמה זלמן, מלאדי עליו השלום, בעל התניא, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אומר, מה אתה נבהל? יש בך יצר הרע, הוא מביא את המחשבה, זה לא אתה. הוא אומר, זה כמו שגוי עכשיו יבוא וישים לפניך פסל ויגיד לך תשתחווה. אז מה, אתה כועס על עצמך? הוא הביא, אני לא אשתחווה. הוא הביא לי מחשבה רעה. בסדר, אני אתגבר. לא צריך להיבהל. כל אחד ואחד מאיתנו רבותיי לדעת. אנחנו יכולים להיות עבדים נאמנים לשם יתברך. אפשר להגיע ליום כיפור אחרת. לא להגיע ליום כיפור עם מלא זבל ותחיל לנקות. אפשר להגיע יותר נקיים השנה. לדעת לחלקל דברינו במשפט. רוצה ליהנות? מותר ליהנות. צריך ליהנות. אדרבה. זה חסד לגוף. כן. בדרך המותרת. אני הולך למקומות רק שרים. אין מציאות שאני הולך ללא לים מעורב ואין מה צורך להזכיר ולא לחוף מעורב כזה ולא אחר. שום דבר. אין מציאות שאני אכנס למקום שאני יודע שאני יוצא משם עם עבירות. אני הולך להיות טהור. אני רוצה להגיע לסליחות עם טהרה. לא עם מסע כבד יכבדו ממני מלא טומאה ולכלוך ותינופת. חס ושלום. אני אגיע השנה יותר טוב משנה שעברה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר אמת. שהשם יעזרנו על דבר כבוד שמו שבאמת נזכה. להבא להיטהר, מסייעין בידו, שנזכה באמת רבותיי לעלות ולהתעלות. מעלה מעלה, ולא תורה בירת שמיים, שנזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. נהרה בימינו, אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שי עגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה. בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה,
ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, הרצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.